טוב, אז בוקר טוב, אבי. בוקר מצוין, נעים מאוד. גם לי. טוב לראות אותך פה. אני שמח תודה שהגעת. רבה, תודה. אז בואו נתחיל רגע במי אתה. אז אבי, אתה ממושב אורות שבדרום. במקור. שנולדתי, כן, הם אזור דרום הארץ ליד קריית מלאכי. נכון, נולדת למשפחה חקלאית, נכון, לאבא יצחק ולאמא יהודית. נכון, אביך היה מחלוצי החקלאות בישראל, נכון. ואף מהראשונים שהביא את הארטישוק לארץ. הראשון. אם לא הראשון. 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 כן, אביך התחיל לסבול מכאבי גב במהלך הדרך למציאה לפתרון לבעיה שלו. הוא התחיל לחפש פתרון במזרונים ובשינה. נכון. ובמהלך חיפושים שלו הוא הגיע עד להולנד הרחוקה למצוא את הפתרון שיהווה לו פתרון לבעיה, כן. שהיה לו לכאבי הגב. נכון. ובמהלך הזה של מציאת הפתרון לבעיה האישית שלו, הוקמה חברת הולנדיה. אז אני יכול לעשות לך את זה יותר מסודר? בטח, אני יותר מאשמח. מעולה. אז הסיפור היה כזה, אבא שלי היה חקלאי, ההורים שלי היו חקלאים. בזמנו חקלאות הייתה עבודה פיזית מלאה 100%, לא היו תאילנדים, לא היו עובדים זרים, מה שנקרא, לא כמו היום. עובדים. ובחקלאות הוא שבר את הגב, הוא שבר את הגב, וכמו כל אחד ששובר את הגב, הוא לא יכול להמשיך לעבוד עבודה פיזית. כמו יהודי טוב, הוא עבר למסחר. במסחר הוא עסק במכירת רהיטים. ברהיטים מוכרים מזרנים. מזרנים, בגלל שהוא כאב לו הגב, הוא כל פעם החליף מזרנים בשביל למצוא את המזרן הטוב ביותר עבורו. ולמעשה הוא למד וגילה שזה כל המזרנים הם אותה גברת בשינוי אדרת. ובגלל שהוא קורא הרבה ספרות לועזית, הוא מצא שכתבה שמסופר על מיטה בהולנד, שהיא מהפכנית, מתכווננת, פותרת בעיות גב ועוזרת לאנשים שסובלים מבעיות גב. הוא לא חסך מעצמו כלום. היום זה הולנד הרחוקה, אז היא הייתה הרבה יותר רחוקה, להגיע עד לשם, אתה יודע, לא נסעו לחול כמו שנוסעים היום. הגיע, ראה את המיטה, החליט שהוא קונה אותה, מביא אותה לארץ. זו מיטה שעלתה יותר מאוטו. וואו. יותר מהאוטו שהיה לו. שזה הזיה בימים של היום לחשוב על זה. אז היה, אבל כשכואב לך, אתה מחפש פתרון. נכון. כשיש לך סבל של משהו, אתה רוצה לפתור אותו. והוא לא חסך בכלום, והוא פתר אותו. הוא הביא את המיטה הזו. אני זוכר שהגיע אלינו בלילה הביתה, עבדנו לילה שלם להרכיב אותה, ללמוד, איך, פעם ראשונה. רק על ההרכבה. כן, אני בתור מה שנקרא ילד, הרכבנו אותה, ובבוקר אני הלכתי לבית ספר. אוקיי. אבא שלי לא התעורר. הוא נשאר לישון. הוא נשאר לישון, שאבא שלי היה משכים קום, 4 הוא כבר היה בשדה, הוא לא קם, הוא המשיך לישון, הוא ישן שינה מדהימה בלילה אחד, והוא אמר וואו. עכשיו, כשמישהו אומר וואו, זה פתרון לכל דבר. ותוך כדי זה הוא החליט שהוא יקנה לנו למשפחה, והוא יקנה לאחים והאחיות שלו ולהורים שלו, וככה בעצם הוא הביא מיטות לקרובים. ויום אחד, ארוחת שישי, אז אמרו לה, אז למה שזה לא יהיה העסק שלנו? וככה זה התחיל. אז כדי לייבא מוצרים לישראל, היית צריך להוציא רישיונות יבוא. אוקיי. ורישיון יבוא היה צריך להחתים בשגרירות הולנד. והוא הלך לשגרירות הולנד, ונתנו לו טופס למלא. שם פרטי, שם חברה, אבל אבא שלי לא הייתה חברה, הוא היה חקלאי. כן. אז הוא הרים את הראש, הוא ראה איזשהו שטיח כזה דקורטיבי שכתוב עליו הולנדיה עם טוליפים. הוא כתב הולנדיה. הוא יצא משם, נסע לרשם החברות, פתח חברה בשם הולנדיה, וככה התחילה החברה ב-1981. מהשטיח הדקורטיבי על הקיר, בדיוק. עד למעצמה היום שחולשת על כל תחום השינה בישראל, בדיוק. ומשנה את החיים של מיליונים. נכון, גם בארץ וגם בעולם, זו גאווה עצומה, והרגשה נפלאה. ואני יכול להגיד לך שזה בעיקר בגלל שקיבלתי מטרה, תוך כדי איום. אתה יודע, כשמאיימים עליך אתה מפחד. איזה איום היה? האיום של האצבע. האיום של האצבע זה סיפור מאוד מעניין. מה זה אומר? אבא שלי היה חקלאי, כמו אוקיי. שאמרתי, חקלאי היה לו אצבעות כזה, כל אצבע. אבות. כמו קבב רומני כזה ענק. כשאני גמרתי את הצבא, עשיתי טיול אחרי צבא בארצות הברית, נהניתי, טיילתי, עשיתי חיים. חזרתי לארץ, היה לי נורמלי וטבעי שאני חוזר לחברה, אני עובד בחברה. ובאתי לאבא שלי, ואמרתי, אני רוצה לעבוד בהולנדיה, הוא אמר לי מצוין, ואני לא רוצה אותך.
בוא רגע, שנייה, אני עוצר אותך פה, אני רוצה רגע שנחזור לרגע הזה. כן. כתבת על זה גם בספר שלך. נכון. שאני רוצה אפילו להקריא את זה, ברשותך. טוב, אז תיארת פה שעם השחרור רצית לחזור באמת לעבוד בהולנדיה, ראית כבר תוכניות גדולות. כתבת ממש, ראית איך אתה רואה את הולנדיה מתרחבת, איך אתה מפתח את השם, ראית בעיני רוחך איך אתה הופך את החברה הזאת לרשת מטורפת. לאימפריה. אני אקריא, סיפרתי לאבא שלי על כל זה, הוא שמע ועינן. ניכר על פניו שהוא מתרשם, ואחרי ערעור של כמה שניות הוא אמר לי תתחיל מלמטה. עכשיו, בנוסף לזה, שמעתי איזה כתבה שעשית, ואמרת שבהתחלה, כמו שאמרת עכשיו, הוא אמר לך לא. נכון. הוא אמר לי לא. מה הרגשת שם? הרגשתי כמו שכל אחד מרגיש נעלב ומושפל, ועשיתי את הדבר שהוא נורמלי לעשות. הלכתי הביתה, נכנסתי למיטה והלכתי לישון. ישנתי יומיים, לא יצאתי מהמיטה. אשכרה. כן, זה גם מסביר למה חשוב שתהיה לנו מיטה טובה, כי במיטה היא גם מיטה מנחמת. ביומיים האלה שישנתי וחשבתי, בעצם בניתי את התוכנית שלי. ואז ניגשתי אליו חזרה ואמרתי לו, לא מעניין אותי, תשלם לי, לא תשלם לי, תרשה לי, לא תרשה לי, לא תגיד לי מה לעשות, כן תגיד לי מה לעשות, אני עובד בהולנדיה. ואז הוא שלף את האצבע, וזו האצבע המאיימת, ואת האצבע המאיימת הזאת הוא שם לי מול העיניים. הוא אמר לי, אני מוכן שתעבוד בהולנדיה בתנאי אחד. אוקיי. שאתה תהיה מספר אחד. וזה בעצם מביא אותי לכל החלומות האלה שהקראת עכשיו. והרעיון בעצם אומר, שהתחלתי מלמטה, זה הסיפור שאני הכי מספר, בחנות שלנו הייתה רצפה לבנה. אוקיי. רצפות לבנות. רצפות לבנות, שערות, מיד רואים אותם, ולכלוך, כל לכלוך רואים. וכל מה שהייתי עושה בחנות, זה 3 פעמים ביום שוטף את הרצפה. אשכרה. כן. בלי שום בעיה אגב. גם היום אני צריך לשטוף, אני אשטוף את הרצפה, הכל בסדר. וככה התחלתי בעצם. אחרי זה התחלתי לעשות הובלות. ואחרי זה בין הובלות ישבתי בחנות, כי לא היה לי מה לעשות. ופתאום שאלו אותי, אתה יכול לעזור רגע? אתה גם מפה? אז עזרתי, לא ידעתי מה אני עוזר, פתאום מכרתי. פתאום ראיתי איזה כיף זה למכור, איזה התלהבות, איזה הרגשה נפלאה הזו. שאתה עוזר לבן אדם לעשות את הדבר, לקנות את הדבר שהוא רצה, שהוא אהב. זה היה תענוג הנורמלי, ואז אמרתי, אוקיי, אז אני אעבוד במחירות. אבל בעצם אני צריך לעבוד בהובלות. אז הייתי קם מוקדם, עושה הובלות. מה זה מוקדם? באיזה שעה? ב-4 הייתי קם. ב-4 בבוקר. נכון, הייתי קם, עושה הובלות עד שעה 8, ב-8 הולך, עושה מקלחת, מגיע חזרה לחנות, פותח אותה ב-9, בשעה 9 בערב סוגר אותה, עושה הובלות עד 11 בלילה, הולך לישון. עבודה לא נורמלית. אבל זה היה הצורך, ולא היה לי שום בעיה עם זה, הכל היה בסדר. אבל רגע, לפני שאנחנו עוד ממשיכים להתקדם, אני רוצה עוד פעם להחזיר אותך לרגע הזה. שכבת במיטה, אני מאמין שלכולם יש את הרגעים האלה שאתה מכוסה בשמיכה, אתה אומר, לא יודע מה קורה עם העולם הזה, אני מפה לא יוצא. לא, זה מחשבות אובדניות אין לי. לא אובדניות, אבל כאילו, אוקיי, יש לי כישלון וזה, מה גרם לך? אוקיי. אני חושב שזה התמריץ הכי גדול שיכול להיות, כשאני שוכב במיטה ויודע שעכשיו סרבו למשהו שרציתי, אני כל כולי מרוכז באיך אני יוצא מהפלונטר הזה, זה הכל. זו הייתה המחשבה. אני חושב שבמיטה, במקום שאתה מכוסה, שאתה הכי מוגן, זה שלך, זה פרטי, אמרתי לך, מיטה היא מנחמת, נכון, כרית היא ברור. מנחמת, אתה עוטף אותה, אתה מחבק אותה. חבק אותה חזק. זה נותן לך לעוף. וזה מה שעזר לי, לקום מהרגליים ולבוא ולדפוק על השולחן ולהגיד, אני אהיה פה, נקודה. אני נשאר. אני פה. עוד לא נשארתי כי עוד לא התחלתי. אבל אני לא פה. נכנס. אהבתי. כן. אז האמת אני אשמח שתתן לי איזושהי דוגמה לאיזשהו משהו יזמי שעשית בחברה אחרי שכבר נכנסת, שהגעת אליה, שעשה איזשהו שינוי גדול ומשמעותי. אז תראה, אני אתחיל איתך לפני הדברים הגדולים. בוא נתחיל עם דברים קטנים. אוקיי. דברים קטנים, אבל הם משמעותיים, כי דברים גדולים זה לפרוץ למדינות חדשות, זה להמציא מוצרים חדשים. אבל אני אספר לך סיפור של עקשן. אוקיי. של אחד שלא מוותר לעצמו ולא מוכן לקבל כישלונות. החלטנו לעשות תערוכה במקום מסוים, במתנס בערד. לא הייתה לנו חנות קרובה לערד. ערד זה אוכלוסייה
שיש שם לא מעט אנשים. אוקיי. יש שם הרבה אנשים שהם אסמטיים, אתה יודע, אז היו עוברים לערד אנשים עם בעיות נשימה, מיטה מתכווננת היא נהדרת לאנשים עם בעיות נשימה. עוזרת. ואמרתי, אני אעשה שם תערוכה, לא מגיעים אליי, אני אגיע אליהם. התערוכה הייתה אמורה להיות ביום שבת, והכנו פרסום מיוחד, והזכרתי את המקום, ומילינו את כל ממש בנינו חנות בתוך המתנ"ס, ואני מגיע לשם ביום שבת בבוקר, אוקיי. ואני רואה שאין מודעות בעיתונים. אשכרה. כן. אחרי שהכנת כבר הכל. אף אחד לא יודע שיש לנו במוצאי שבת מחירה מיוחדת לתושבי ערד במתנ"ס. ואמרתי, רגע, אז מה זה אומר? שאני צריך עכשיו לקפל את הכל וללכת? אחרי שעשיתי, בניתי את כל הדברים האלה, כאילו זה מטורף. היה שם תערוכה של מיטות, הכל כבר היה מוכן? הכל, בניתי חנות בתוך מתנ"ס. ואמרתי, לא יקום ולא יהיה. אוקיי. ובמתנ"ס היה מגפון. לקחתי את המגפון, שמתי אותו באוטו, פתחתי את החלון, עם המגפון, הסתובבתי בתוך העיר ערד במשך 3 שעות, קראתי לכל התושבים לבוא. בשעה 8 בערב היו יותר מ-200 איש בתוך המתנ"ס. וואו. זה היה מחירות מטורף, הייתה הצלחה ענקית, גם נתתי להם איזושהי הרצאה קצרה על היתרונות בשינה מקווננת, ולמה צריך מזרן שיתאים את עצמו לצורת הגוף וכן הלאה. זו הייתה סנסציה עד שמנהל המתנ"ס הזמין אותי למוצאי שבת נוספת, כן? והעיתונים נתנו לי פיצוי מכיוון שהם לא פרסמו לתת לי עוד פרסומים, אז הלכתי ועשיתי את זה עוד הפעם, והפעם היה הרבה יותר אנשים, אבל הכוונה היא, והנה זה גם מתחבר לחיבור הראשון של האצבע המאיימת, גם לזה שלא התפרסמו, לא מוותרים, לא מוותרים. יש תקלה, מוצאים את הפתרון. תקלה זה אתגר. אתגר, מוצאים את הפתרון לאתגר, זה הרעיון. אמרת פה משהו יפה, ואני רוצה לקחת את זה לעוד איזשהו כיוון. איזה תכונות לדעתך, בתור יזם שהוא מאוד מצליח, אתה חושב שצריך להיות אצל כל יזם צעיר שרוצה ככה לפרוץ את הדרך? דיברת פה על עקשנות, מאוד אותי לשמוע לפחות עוד 2. תראה, בעקשנות זה לא לוותר. לא לוותר לעצמך קודם כל, ולא לוותר לאחרים גם כן. אוקיי. אבל יש פה משהו אחר מעבר לזה, ואני מתרכז בדבר אחד בלבד, שמבחינתי הוא מה שדחף אותי לכל דבר שאני עושה, זה לחלום. לא עשיתי שום דבר בחיים שלי שלא חלמתי עליו לפני כן. ואם אני לא חולם עליו בעצם, אז אין לי שום צורך, או שום אמביציה, או שום דבר שגורם לי לרצות אותו. אוקיי? אני חלמתי מאוד על החלל, וכל הנושא של החלל מאוד עניין אותי, אז כתבתי ספר על הדברים שהגיעו מהחלל, או בגלל החלל. הדברים האלה, אם זה לא מגיע מתוך חלום, אז בעצם מה המוטיבציה לעשות את זה? כסף? כסף זה לא יכול להיות מוטיבציה אף פעם, אני לא רואה בזה מוטיבציה. כסף זה by product שעוזר לך להשלים את החלום, או להגשים אותו. אבל כן, כמובן שצריך לקחת בחשבון גם היבטים כלכליים, אבל חלום, תחלום, תבוא להגשים. אם הוא חלום הגיוני כמובן. פעם חלמתי לעוף. אי אפשר לעוף, נכון? אולי במטוס. אולי, אבל אז זה כבר לא תעופה כזו, אני התכוונתי לעוף עם כנפיים. אז יש דברים שאתה צריך לסנן את החלומות שלך, והחלום הוא המוביל, פשוט מאוד. זה לדעתך תכונה מספר 1 שהופכת כל אדם? אני לא יודע אם מספר 1. זו תכונה מספר 1 עבורי. אוקיי. ואני חושב שכל אחד צריך לחפש מה התכונה שמניעה אותו. כי לכל אחד יש משהו שמניע אותו. אוקיי? אז אם יש אדם שיודע להניע אנשים, אז בוא תעבוד, או בוא תעשה לך מיזם או משהו כזה שגורם לאנשים לעשות משהו, ומתוך זה יצא לך גם הנאה, גם רווח וכן הלאה וכן הלאה, ויתרונות לאותם אנשים. כל אחד צריך למצוא את הדבר שמניע אותו. וכולנו שונים, אתה יודע, אני ואתה שונים לחלוטין. כל אחד מונע ממשהו אחר, וזה מה שצריך לחפש, את המניע. אם עכשיו אני שואל אותך את השאלה הבאה, אתה מגיע לאיזשהו משרד, אומרים לך תקשיב, אתה צריך לתת עכשיו איזשהו ייעוץ עסקי למישהו שהוא חייל משוחרר. יצא עכשיו מהצבא, בחור צעיר, רוצה להצליח. ועכשיו, כמו שאמרת, מה שלדעתך התכונה הטובה ביותר להצלחה היא חלום. עכשיו, הרבה אנשים, אני יכול גם אפילו להעיד על עצמי, קשה להם עדיין להבין מה החלום שלהם. אוקיי. ואני רוצה להבין איך אתה
מאותו באמת בן אדם שרואה את הקומות למעלה, אומר לאותו בן אדם צעיר, אותו יזם שרוצה כרגע להצליח, איך הוא יכול לראות את החלום שלו למרות הסביבה, למרות הדברים. אתה חושב שמנטורינג זה הדרך? אתה חושב, מה לדעתך נכון לעשות? קודם כל, מנטורינג בהחלט יכול להיות דבר נפלא. אני לא נעזרתי במנטורינג אז, נעזרתי במנטורינג יותר מאוחר. אני חושב שזה תמיד טוב שיש לך מישהו שאתה יכול להתייעץ איתו ויכול לחלוק איתו דעות ורעיונות. אבל מה שהייתי מציע זה קודם כל להתחיל לעשות. זה אחד הדברים הכי חשובים. הרבה אנשים תקועים כי הם חושבים מה? בוא נחשוב, בוא נתייעץ, בוא נחשוב. לא, קודם כל תתחיל, ואתה יכול גם לשנות כיוון תוך כדי. זה לא ראש בקיר. אבל מי שלא עושה כצעד הראשון, אומרים שהם מגיעים לרומא על ידי צעד ראשון, נכון? נכון. אז תעשה את הצעד הראשון, קודם כל. להתחיל. יש הרבה אנשים שמתמהמהים, מפחדים, חוששים שלא ילך, חוששים מה יגידו, מה הסביבה תגיד, מה מנהל הבנק יגיד. אל תחשוש מכלום, תעשה את הצעד הראשון. ותוך כדי, אם צריך לשנות, תשנה, זה בסדר גמור. אין שום חוק שאומר, לא משנים חלומות. משנים, ועוד איך. כשאתה אומר חלומות, מה כרגע מעסיק אותך בעולם החלומות? זו שאלה שמעניינת אותי, כי אתה אומר, כאילו הגעת לאיזשהו מצב בחיים, שחלומות הם בהישג יד. החלומות היחסית פשוטים, בהישג יד. והחלומות שלך הם כבר לפרוץ בגדול, להגיע לשוק עולמי, להיכנס לאיזושהי כלכלה אחרת. איך אתה רואה את החלומות שלך היום? אני מנחש, כן? אני לא אומר, אני מנחש. תקן אותי אם אני טועה. לא, אתה לא טועה. יש לי הרבה חלומות. אגב, לא חייבים כל חלום מיד לרוץ ולהגשים, כן? זה בסדר גם שיש חלומות, שגם אם הם לא יוגשמו, זה גם בסדר. החלום הבא שאני מתעסק בו, או מעניין אותי, זה איך אנשים ישנו עוד 20, 30, 40, 50 שנה. מאוד מעניין אותי. ואני בן 60. זאת אומרת, זה אולי אפילו, אפשר להגיד, זה משהו שלא יהיה בדורי, אבל אני בטוח שיהיה שינוי וקפיצת מדרגה עצומה, והיא צריכה להתחיל כבר היום. למעשה היא התחילה כבר היום, וזה משהו שהוא מסקרן אותי, הוא מסקרן אותי מאוד. אגב, סקרנות זה גם תכונה מאוד חשובה אצל האדם, אצל יזם, אצל מצליח, כי אם אתה לא סקרן, אז אתה לא לומד, אתה לא שומע, אתה לא קורא. אני שומע כמה פודקאסטים ביום, אני קורא כמה ספרים, בוודאי, כי אחרת מאיפה תביא את המידע? אני נוסע לכל מקום כדי לראות דברים. עכשיו שמעתי על איזה מפעל רובוטי חדשני לתעשיית המזרנים. כבר מיד קניתי כרטיס טיסה ואני בדרך. אשכרה. כי כל דבר חדש מסקרן אותי ואני רוצה לדעת וללמוד, ואני רוצה להיות חלק מהחדשות. אני רוצה ליצור את החדשות. אז לצורך זה אתה חייב להיות מעודכן, אתה חייב להיות סקרן. אז אני חושב שהשינה של העתיד היא מאוד מעניינת. אני לא יודע אם אנחנו נשען על מיטות ומזרנים. וואלה. אני לא בטוח, כן. איך אתה רואה את זה? חלמתי על זה הרבה פעמים. יכול להיות שאנחנו נשב בתוך פודים מיוחדים. וואלה. כן. יש כבר כל מיני דברים שמתחילים לרקום עור וגידים. אני חושב שאנחנו נחיה על בוסטים של שינה ולא על שינה. היום הגוף שלך צריך 8 שעות שינה בשביל להתאפס על עצמו ולחזור ליום למחרת. ואני מאמין שזה יהיה הרבה פחות, יהיה הרבה יותר סינתטיקה, או יהיה מהלכים חשמליים שיעברו בגוף, שיתנו לך את הבוסט המהיר הזה לשינה, אבל זה רק חלום. אז יכול להיות שזה לא, יכול להיות שזה כן. אני מאמין שזה כמו בסרטים בדיוניים שראינו לפני 20 שנה, והיום זה הלכה למעשה במציאות. AI, דברים... אותו דבר, בדיוק. איך אתה באמת מגשים את החלום הזה? אתה מתעסק בהגשמה שלו, או שזה רק חזון? אני גם וגם, גם וגם. כן, אני לא יכול לפרט יותר מדי, אבל כן, זה... אם אני לא עוסק בו, אז כאילו בשביל מה חלמתי אותו, כן. אהבתי מאוד. שאלה חשובה שיש לי. יש כל מיני חבר'ה צעירים שעכשיו בדיוק רוצים להתחיל ולתת איזשהו ערך לעולם. כמו שאמרת, הם רוצים להתחיל, אבל הם לא יודעים בדיוק מה הם צריכים לעשות. הם עדיין לא יודעים מי הם בתוכם, מה האני הפנימי שלהם רוצה ומה התשוקה שלהם. כי אני שומע ממך המון תשוקה, בדיבור, בדרך, בחזון שאתה מריץ קדימה.
והם עדיין מנסים להבין, ואתה יודע, יש כל מיני קורסים דיגיטליים שממליצים. אבל בוא נעשה הפרדה, כי אמרת בהתחלה משהו מאוד יפה, אמרת, רוצים להביא ערך לעולם. ערך לעולם זה לא בהכרח פרנסה. אז השאלה מה הם רוצים, פרנסה או ערך לעולם? אוקיי. אוקיי? אז צריך לחשוב על שני הדברים האלה. אני מאמין שאם רק ערך לעולם, הם לא יגיעו רחוק. וואלה. ועם מה אוכלים, מה משלמים במכולת. נכון. אוקיי? אז אנחנו לא קדושים מעונים, אנחנו רוצים בסופו של דבר גם להתפרנס, להקים משפחה, לחיות. אני חושב שצריך לעשות שילוב בין השתיים, שמה שאתה עושה גם יפרנס אותך, אבל גם יביא ערך לעולם. זה יכול להיות בדבר עצמו שתעשה, או יכול להיות בדברים שתעשה בצד. לדוגמה, אני בהולנדיה מאמץ את עמותת אנוש, שהם מתמודדי נפש, כבר שנים ארוכות, ואני מרגיש שזו תרומה שאני נותן לעולם. אחד מהתרומות, אני עושה עוד הרבה דברים, אבל אחד מהתרומות האלה, זה גם יכול להיות חלק מההשפעה שלי על העולם. אני יודע שהיום אנוש בסדרות, זה אנוש אחרת מלפני שאני הגעתי. אז הנה, תרמתי, עשיתי משהו מאוד מיוחד לעולם, וזו הרגשה נפלאה. אתה חושב שמשהו שאפשר לעשות גם בלי אמצעים? להגיע לרזולוציות האלה? ברור, אם אני הולך ואני מבקר קשיש בבית פעם בשבוע, איזה אמצעים אני צריך בשביל זה? לשבת שעה לדבר איתו. לא כל דבר הוא אמצעים. ואגב, באנוש, אני לא תורם כספים לאף אחד ולשום דבר. וואלה. לעולם לא. פעם הייתי תורם, הייתי רושם צ'קים בצורה מטומטמת לכל מיני גופים כאלה, שאחרי זה אתה רואה ש75% מהכסף הולך למנהלים של הגוף, 25% הולך למטרה, אם בכלל, למטרה שאתה לשמה תרמת. וואו, זה מרתיח לשמוע דבר כזה. מאוד מרתיח. אני היום מספק חכות לאנשים שהולכים לדוג. זה הרעיון, אני לא נותן להם את הדג על הצלחת. מה זה אומר בעצם? אנוש עובדים אצלי במפעל. אנוש עושים, אנחנו מכינים גינה אקולוגית ביחד. אז אנחנו כותבים את הירקות ואת הדברים שיש לנו, והם יכולים לקחת אותם וליהנות מהם. הם תופרים קריות עבורי ואני משלם להם. כל מיני דברים כאלה שהם לא תרומה של לרשום צ'ק וללכת. כי כל אלה שרושמים צ'קים ותורמים כספים, בסך הכל עושים את זה לניקוי המצפון שלהם. לא באמת חשוב להם לעזור. זה רק למצפון, לרשום וללכת, זהו. אתה נותן להם הזדמנות בעצם. אני נותן להם גם ערך, גם הזדמנות וגם הלכה למעשה, מה שהם צריכים. זה הרעיון, מה שהם צריכים אני נותן להם. מעניין אותי שאלה אחרת עכשיו. אוקיי. מה אתה חושב, תואר או לא תואר? מישהו שרוצה להצליח במישור העסקי. אני יודע ששאלה ככה שנויה במחלוקת. לא, ממש לא. לדעתי היא חשובה לצעירים. לי אין שום תואר, אני לא גמרתי אפילו 12 שנות לימוד. אצלי זה לא היה חשוב, אולי לאחרים זה כן חשוב. אני לא יכול לחרוץ חד משמעית. אני יודע שהמערכת הלימודית ומערכת בית הספר לטעמי עושה עד היום אותו רצף טעויות כמו שהתחילו איתי לפני 30 ו-40 שנה. אין חוכמות פה. כלום לא השתנה במערכת החינוך במדינת ישראל עשרות שנים. זה דבר מטומטם לחלוטין. אני רואה שבחול אני רואה מקומות שהם בתי ספר הרבה יותר חווייתיים, שגורמים לתלמיד לקום בבוקר באטרף ולהגיע לבית ספר. בשבילי זה היה עונש לקום ללכת לבית ספר, כי אני יודע שאני הולך לעבור יום של שעמום. ותלמידים שהם תלמידים מצטיינים יודעים שהם מגיעים לעשות יום של שינון חומר, למידה בעל פה, משהו שלא מעניין, משהו שהם לא רוצים לדעת. בזמן שבית ספר יכול להיות מקום חווייתי, מלמד, שאנשים ישתגעו להגיע לשם, ירצו להגיע לשם. לא תהיה נשירה של 1%. זה הרעיון. ואתה חושב שכרגע, עם המערכת האקדמית הנוכחית, זה משהו נחוץ בשביל להצליח? אני לא מראיין אף פעם על פי אקדמיה, אני לא שואל אף פעם אם יש לך תואר או לא, או איזה תואר, או כמה תארים, זה לא מעניין אותי, וזה לא פונקציה אצלי לקבלת משרת עבודה. וזה לא חשוב איזה משרה. וואלה. כן, זה לא מעניין. ממש לא מעניין. אהבתי מאוד, כי הרבה אנשים, אתה יודע, מסתכלים על זה בתור איזשהו קונבנציה שמה שחייב לעשות, אם אין לך את זה אתה לא נחשב. זה משהו שהגיע בטח מהבית, אתה יודע, אתה חייב ללמוד. כן. זה אותה אמא שרוצה עורך דין או רופא, שטות אחת אותה גדולה. אצבע מאיימת שרוצה שהילד... זה אצבע מאיימת מצוינת, כי האצבע המאיימת הזאת לא שלחה אותי לבית ספר. האצבע המאיימת הזאת שלחה אותי להצליח במשהו שאני עושה. היא לא שלחה אותי לבית ספר. אגב, ההורים שלי, לא הייתי בבית ספר שנה, הם לא ידעו בכלל שלא הייתי בבית ספר. הייתי קם כל בוקר והולך,
הולך כאילו לבית ספר, ואף אחד לא ידע שבכלל לא הייתי בבית ספר, אז זה לא היה הדבר, גם אותם עניין שאני אלמד, אבל אתה יודע, המערכת לא ידעה ללמד אותי, זה הכל, זה לא שאני הייתי טיפש, זה הם לא ידעו ללמד אותי, זה הסיפור. אני למדתי לבד. קודם כל זה הרבה ביטחון, להגיד דבר כזה, הם לא ידעו ללמד אותי. כי אני יודע את זה, אני משוכנע ב100%, הם לא ידעו ללמד אותי. תראה, היום אני כותב ספרים, אוקיי? נראה לך שבן אדם, הגיוני, שאדם שלא גמר בית ספר, כותב ספרים, לי זה לא נשמע הגיוני. ברור, זה נשמע לא ריאלי. חלום, נכון? בדיוק. ברור. אז אני כותב ספרים. הדבר היחיד שמפריע לי זה שהם לא ידעו ללמד אותי, לדוגמה, עברית נכונה. אני מדבר בשגיאות. אני גם כותב לפעמים בשגיאות. מאוד מפריע לי. וואלה. כן, הייתי רוצה לדעת יותר טוב. הייתי רוצה לדעת יותר טוב אנגלית. לא למדתי בבית ספר אפילו שיעור אחד באנגלית. וואלה. ואני מרצה במקומות, בחול, באנגלית. מטורף. וזה מטורף. אבל כשאתה מרצה באנגלית, שאתה לא דובר השפה המקורית, הם מאוד סלחניים. אף אחד לא שופט אותך על העברית. כשאני מרצה בישראל, שופטים אותי על העברית. נכון. זה אבסורד. איך זה יכול להיות? זה אבסורד. זה הזיה. זה הזיה. מה זה מעניין אם אמרתי 3 או 3? את מי זה מעניין? אז טעיתי. נו, אז מה? המסר הגיע? הבנת את מה שאתה רוצה? נתתי לך ערך מוסף. קבל את זה, גם עם 3 וגם עם 3. זו אותה תוצאה בסוף. אתה חושב שזה מיינדסט או שזה מהלכים עסקיים? מה מביא הצלחה בסופו של דבר? כי אני שומע פה הרבה מיינדסט, הרבה ביטחון, הרבה דרך קדימה. אני חושב שמיינדסט זה דבר קריטי. אתה לא מסוגל להגיע לשום דבר בלי לפקס את עצמך ובלי להכניס... אני לדוגמה כל היום מדבר חיובי. למה חיובי? למה חיובי? זה מיינדסט. כי אם אתה תתעסק בשלילי, אז זה מה שיהיה לך. אם תתעסק בחיובי, זה מה שיהיה לך. תגיד, שמע, אני לא יכול להגיע לכאן ולכאן, אז אתה לא תגיע. אבל אם אתה תגיד, אני אגיע לכאן ולכאן, אתה תגיע. פשוט מאוד. זה מה שלקחת לעצמך, או שזה כאילו התפתח עם הזמן? אני לא יודע להגיד לך את זה, אם זה... אני לא זוכר שהייתי אחרת, אז... לא יודע, אולי נולדתי עם זה? יכול להיות, זה גם אופציה. אין לי מושג, אני לא יודע. אבל אני זוכר שתמיד הייתי חיובי. כשהייתי ילד, הייתי לוקח פרויקטים שאני בטוח שילד בגילי לא היה לוקח. ולא ראיתי בזה שום בעיה, כאילו... אם זה הפרויקט, לוקחים, עושים אותו. ואם אני לא יכול לבד, אני אמצא את הדרך, אבל עושים אותו. אין חוכמות פה. עושים אותו. אני הייתי רוצה שכל צופה שיראה את הדבר הזה בבית, ייקח לעצמו את אותו מיינדסט ואותו רעיון. איך לדעתך אדם שכרגע הוא בצבא נגיד, קשה לו, המפקדים שלו לוחצים עליו, המשפחה שלו לא תומכת בו, אני שאלתי את השאלה הזאת, אבל אני אשאל אותה עוד פעם, כי לדעתי זה סופר חשוב וזה ישנה פה חיים של אנשים. איך הוא יכול ליישם את הדבר הזה לדעתך? מה הוא יכול לעשות? זה הכל עניין של החלטה. עניין של החלטה. תחליט, קודם כל תחליט. תחליק ותתחיל לעשות. זה הכל עניין של החלטה. מי שלא יחליט ולא יתחיל לעשות, לא יגיע לשום דבר. פשוט לקחת את ההחלטה. עכשיו, יכול להיות שזו החלטה שגויה, וזה גם בסדר, אין עם זה שום בעיה. הרי אנשים מפחדים לטעות. נכון. מה הפחד הכל כך גדול לטעות? שמישהו ישים אליך אצבע ויצחק עליך? מה יכול לקרות? שום דבר, אלא ההפך. מכל טעות אתה לומד. ואז אתה הרבה יותר טוב. אתה הרבה יותר טוב מזה שלא טעה, כי אתה כבר יודע. נכון. משהו שהוא עוד לא יודע. יש לך יתרון עליו. וזה הכל פה בראש. קח את היתרון הזה ורוץ איתו. יש לי שאלה שהיא קצת אישית. שאתה מחנך את הבנות שלך, שהן עושות טעות כזו או אחרת. כי אתה יודע, כולם טועים בסופו של דבר. כן. מה אתה אומר להם? אני אומר להם, אני לא יודע, אני לא רואה את עצמי כדמות חינוכית, אני לא חושב שאני מחנך את הבנות שלי, אני חושב שהבנות שלי התחנכו מהדרך שאני התחנכתי, זאת אומרת, אני לא מצפה מאף אחד שילמד אותי, אני לומד מאחרים וממה שאני יודע, ואני חושב שאם אני רואה אותם לעשות טעות, אני לומד את הדרך להעיר להם בדרך שהם יקבלו את זה, והדגשתי לומד את הדרך, כי אתה צריך לדעת איך להעיר. אוקיי. ומגבה אותם, הכל בסדר, לא קרה שום דבר. טעויות זה חלק מהחיים. אתה גם עשית 1000 טעויות, תעשה עוד 1,000,000. אני עשיתי 1,000,000,000 טעויות, ואני עדיין חי וקיים, אני פה. הכל בסדר.
טוב, אז קודם כל צופים יקרים, עברנו לעמידה. עמידה, למה עברנו לעמידה? מה הסיבה שעברנו לעמידה? נגיד להם? כן, בוא נגיד אנחנו להם. הרבה יותר חופשיים, הרבה יותר אנרגטיים, הרבה יותר אקטיביים, ומי שיושב נרדם, ומי שעומד הוא אקטיבי, הוא צריך להיות בפעולה כל הזמן. אז זה יהפוך להיות הרבה יותר מעניין, הרבה פחות מעייף, ויותר אנרגיות, אנחנו צריכים אנרגיות בחיים, זה מביא אנרגיות. אבי החליט להרים פה את הפודקאסט באוויר. העמדנו את הפודקאסט ואנחנו עומדים ומדברים, הכל טוב. טוב, אז שאלה מעניינת. כן. יש הרבה חבר'ה צעירים ששומעים מההורים, תקנו דירה, זה החזון, כן, זה קטע שקיים. תקנו דירה, זה המטרה, קחו משכנתה גדולה, תעשו את זה. אתה חושב שצעד כלכלי חכם נכון לצעירים? דירה למגורים. צעד הכי מטומטם שיש. עכשיו תשאל אותי, מתי הדירה הראשונה שקנית בחיים? מתי הדירה הראשונה? בגיל 45. אשכרה. אשכרה. יכולתי לקנות דירה כבר בגיל 25. למה לא קניתי דירה? כי עבדתי עם הכסף. לקנות דירה זה לקחת כסף ולגבור אותו, להרוג אותו, לרצוח אותו. אתה צריך לעבוד עם הכסף. ותאמין לי, בכלל לא הייתי קונה דירה. בכלל לא הייתי קונה דירה גם בגיל 45. לולא היה חבר מחול שביקר אותי. ישבנו לארוחת ערב עם המשפחה שלי ואיתו במסעדה, והוא שאל, איפה הבית שלכם? אז אמרתי, אנחנו מזכירים בית בככה וככה. הוא אמר, מה זאת מזכירים? מה, אין לכם בית? מה, אין לך בית? ואז אשתי אמרה, למה אין לנו בית בעצם? כאילו, למה אתה לא קונה בית? אמרתי, אוקיי, קנה בית, הכל בסדר, קניתי בית. אבל אם לא הייתי קונה בתים. אני לא חושב שזה מה שצריך להשקיע בו. שיהיה לך כמה עשרות מיליונים, מאות מיליונים בבנק, תקנה בתים, זה דבר חשוב. אבל להתחיל להשקיע בבתים, נדל"ן, זה עסק כל כך איטי. איך תתקדם, איך תתפתח? יש הרבה דברים הרבה יותר טובים מנדל"ן. כמו מה למשל, ושמישהו צעיר יכול לקחת את זה ולהאחז בו ולהתקדם עם זה. אני חושב ששוק ההון הוא מאוד מעניין, אני לא מבין בו, אני לא מתעסק בו, אני לא משקיע. אני חושב שעסקים של לקנות ולמכור זה מאוד מעניין, שאז אני יכול לעשות עם מה שקניתי, עם הכסף הזה, לעשות עוד כסף, וזה מה שאני אוהב לעשות בעצם. אבל עוד פעם, כל זה טוב ויפה, כי אתה מכוון לכיוון איך אני עושה כסף. נכון. אני מכוון לכיוון איך אני עושה טוב לעולם וכסף. אלה שתי דברים שונים לגמרי, כי אם אתה חושב על איך לקנות דירה, אז זה לעשות כסף לעצמך. נכון. איזה טוב תעשה לעולם. עשית טוב לקבלן שממנו קנית, ולבנק שלקחת משכנתה ושילמת מאות אלפי שקלים ריבית על דירה מבלוקים. אז אני חושב שצריך לעשות את השילוב של השתיים. לא לרדוף אחרי הכסף, הכסף יגיע. אם תרדוף אחרי הכסף, הכסף לא יגיע. אם תשאל אותי כמה כסף יש לי, אני לא יודע. זה לא מעניין אותי. אני יודע שיש לי, זה מספיק. והרעיון הוא, תחשוב איך אתה עושה טוב ואיך אתה מתפרנס. תעשה טוב, תקבל טוב. זה בומרנג, אין מה לעשות, זה בומרנג, פשוט מאוד. שאלה שקודם כל אהבתי ממש, יפה. זה דבר ראשון. את העמידה אהבת? אתה בסדר עם העמידה? כן, אני קצת צריך אולי לנוע קצת וזה, להיכנס לווייב. אגב, אתה יודע, למה באגרוף המתאגרפים כל הזמן בתזוזה? למה הם כל הזמן בתזוזה? למה הם לא עומדים, מחכים שיש הזדמנות להתקיף, הם מתקיפים? למה? למה הם כל הזמן בתזוזה? כי הם שומרים על הקצב, הם שומרים על עצמם חמים, הם באותו רגע שהם צריך, הם מוכנים. כשאתה עומד ככה, נניח מוכרן שיושב בחנות, ומחכה ככה, מסתכל בטלפון עד שיכנס לקוח, שיכנס לקוח, עם איזה אנרגיה הוא יסתכל עליו, טוב, נו, נקום לטפל בו. אבל אם הוא יהיה עסוק, אם הוא יהיה אקטיבי, יסדר את החנות, ינקה, ייקח, יביא, יעשה טלפונים, פעם, בום, יבוא לקוח, הוא בשיא החום, בום, מטפל בו, נותן לו את השירות הטוב יותר שיכול להיות, בדיוק. ככה צריך לעבוד. תמיד עם אנרגיות, תמיד עם עמידה. לאנרגיה יש השפעה עצומה עלינו. ואם אין לנו אותה, לא קורה כלום. פשוט. אני מעכשיו אנסה לקחת לעצמי, להתחיל לעשות דברים בעמידה. זה יעבוד הרבה יותר טוב. אגב, הקול שלנו בעמידה הוא הרבה יותר טוב. וואלה. ברור. כשאנחנו עומדים, שרפת פתוחה, כן. נכון, הקול שלנו הרבה יותר טוב. למדתי את זה משדרן אחד ברדיו. לפעמים מתוכניות הרדיו שלי אני משדר בעמידה. וואלה. בדרך כלל זה כל כך מרובע, ומבקשים לך לשבת, כי המצלמות לא יודעות לעלות למעלה, זה לא כמו באולפן המשוכלל הזה, אז... אבל כן, זה... איך הם היו באמת עם זה שבאת אליהם, ואמרת להם, אחרי בוא נעשה פודקאסט בעמידה? לא פודקאסט, שידור בעמידה. שידור בעמידה. הסתכלו עליי וחשבו שנפלתי מהירח או משהו כזה.
אני גם הראשון שרציתי לשדר את זה לייב, והסתכלו עליי, הם אמרו, מה לייב? לשדר לייב? מה זאת אומרת? זה רדיו, רדיו לא משדרים. והיום תראה, כל תוכניות הרדיו משודרות, כאילו, אני רציתי את זה לפני 15 שנה. טוב. ראית את הקדמה כבר והבאת אותה זה נראה לי כל כך נורמלי. נורמלי, אם יש את האפשרות שיראו אותי, למה שלא יראו אותי? אז ישמעו אותי ויראו אותי. מטורף. זה הרעיון. יש כל מיני צעירים שלוקחים מנטורינג, לא לוקחים מנטורינג, קורסים, דיברנו על זה כבר ואני רוצה כן להתעקש על זה, מה שחשוב לי לדעת. אתה חושב שמנטור וליווי אישי צמוד, בדגש על צמוד, לא ספר שאתה קורא, לא איזה מי שאתה מגיע מדי פעם, הוא חשוב? קטסטרופה. למה? מכיוון שאם תיקח את כל אותם מנטורים האלה ותבדוק אותם, תראה שרובם לא עשו כלום בחיים שלהם, יודעים רק לייעץ. מי שיודע רק לייעץ ולא לכלך את הידיים שלו ולא נכווה באש, אל תיקח ממנו שום עצה ואל תלמד ממנו כלום, הוא מבלבל לך את המוח. וזה הבעיה של המנטורינג. אם אני היום ילך לעשות מנטורינג, יש לי ניסיון, יש לי ידע, יש לי ותק, יש לי קביעות על הידיים, עברתי דברים, אני יכול לייעץ לך. נכון. אבל אחד שהיה במשרד, לא יצא מעולם מהמשרד שלו החוצה, הוא הפך להיות מנטור, כי הוא עבר קורס של מנטורים, מה הוא יכול ללמד אותי? נכון. אני יכול ללמד אותו, וזה מה שקורה בדרך כלל. אז זה שטויות במיץ עגבניות, ואני ממליץ בכל תוקף, תחסכו את הכסף הזה. תהנו ממנו באיזה טיול בחוץ לארץ, תלמדו יותר. היית ממליץ על טיול אחרי צבא לצעירים, או שאתה חושב שזה שטות? חובה. למה? כי אני חושב שאתה עובר תקופה מאוד מאתגרת בצבא, שהיא תקופה משנה. אני נכנסתי לצבא פרחח אחד גדול, סליחה שאני משתמש במילה מילה שהשתמשו בה לפני 40 שנה. זה מצוין ובסדר גמור. ככה אבא שלי קרא לי. נכנסתי לצבא כך, יצאתי מהצבא אדם אחר לחלוטין, הרבה יותר בוגר, מיושב, בעל ניסיון. והטיול בחוץ לארץ זה טיול שפותח אופקים, זה משחרר אותך, זה נותן לך להרגיש שסיימת אותו ועכשיו אתה יכול להתחיל לרוץ את המרתון. החיים הם ריצת מרתון, אבל מרתון אינסופי. לא ספרינט. נכון, ואתה צריך להיות מוכן לזה נפשית. למה אותם אנשים שרצים, אתה מסוגל לרוץ מרתון? לצערי עדיין לא. נכון, אבל פיזית אתה מסוגל. נכון. הבעיה היא מנטלית, אוקיי? אז אם אתה מכין את עצמך מנטלית, גמרת את הטיול אחרי צבא, חרשת את העולם, ראית טיילת, עשית, הכל. כן. עכשיו בוא תתיישב, תתחיל לרוץ. זה מה שאני עשיתי. איך אתה חושב שהרבה אנשים צעירים לוקחים את העניין של עסקים, להצליח, ושמים על זה את רוב הפוקוס, ושוכחים הרבה פעמים את החברים בדרך, או נגיד יש להם זוגיות, פחות מקדישים לזה זמן. איך אתה רואה את זה, ואיך לדעתך נכון לעשות את הבלנס הזה? אני חושב שהעסקים שאני עשיתי... בגיל צעיר, אני מדגיש. בגיל צעיר היו עטופים בחברים. אוקיי. כל דבר היה מעורב עם חברים. בגיל צעיר, הכל חברות, זה הכל חברים בכלל. מי אני יודע, עם אנשים שאני לא מכיר? זה רק עם חברים. אני חושב שזו השפעה גדולה מאוד. זוגיות חייבים לטפח, מה זאת אומרת? זה חובה. ולטפח את החברות בלי שום ספק. מי שיעזור לך זה קודם כל החבר שלך. אתה תמיד צריך עזרה, אז זה בסדר. אהבתי מאוד. מה ההשקפה שלך לגבי אמונה ודת, אבי? אני לא רוצה לדון על אמונה ודת, כי כל אחד באמונתו יחיה. אני לא שופט אף אחד, לא דתיים, יהודים, לא חרדים, לא מוסלמים ולא נוצרים. כל אחד באמונתו יחיה, תעשה מה שאתה רוצה. אני די אתאיסט, אבל מעבר לזה אין שום בעיה, כן. אוקיי, אתה חושב שמזל לקח איזשהו חלק בהצלחה שלך? אני חושב למילה מזל היא מילה מאוד כיפית. אוקיי. כולם רוצים מזל, נכון? למלא לוטו, לזכות. נכון. יש לזה אולי איזושהי השפעה, אני לא הייתי בונה על זה, לא הייתי לוקח את זה בחשבון לעולם. אני לא משחק בקזינו אף פעם, אני לא מאמר, שום דבר כזה. אני לא מאמין כל כך שהמזל... משהו שאני צריך לחכות לו. אם הוא יבוא, מצוין, קיבלת אותו, תהנה. ואל תסמוך עליו, כי אל תחכה למזל. קח את האחריות, תעשה את הדברים בידיים שלך, תיקח אחריות. והכי חשוב זה לעשות. המזל יגיע לבד כבר, מה אתה דואג? עם העשייה. ברור. שאלה אחרונה. תיזכר רגע באבי בן 22, ודמיין רגע שהולנדיה לא קמה. כנס לזה רגע דקה 2, כן. תדמיין אותך משתחרר מהצבא. קל מאוד. מה אתה עושה? קל מאוד. שוט. חקלאי. חוזר חקלאי. לחקלאות. כן. אין דבר בעולם
שאהבתי יותר מהשדות שלי. אין דבר בעולם. אשכרה. זה אושר שאי אפשר להגדיר אותו. תחשוב על זה, שזה דבר שהוא בלי גבולות. זה משהו שאתה זורע ואתה רואה צומח, וכותף אותו, ומשווק אותו, ומטפל בו. אני זוכר בתור ילד את אבא שלי הולך, ומלטף עלים של הארטישוק בשדה. כאילו, יש איזו משמעות עצומה. הריח של הרגבים באדמה, זה משהו אחר לחלוטין. אין דבר שהוא יותר מעניין אותי בעולם מלהיות חקלאי. אם הייתי היום יכול לחזור להיות חקלאי, הייתי עוזב הכל, חוזר להיות חקלאי. אשכרה. ממש. טוב, אז נראה לי יש פה פיבוט בכיוון העסקי. לא. זה כבר לא יקרה, זה מאוחר מדי. זהו, אני כבר בן 60 עוד מעט. מספיק, זה כבר צריך לנוח. טוב, אז אבי, היה לי נהדר. היה פרק מדהים. תודה רבה. ושמח שהגעת. נהניתי מאוד. אני רוצה אבל חיבוק, לא לחיצת יד. דיברת על זה. אני לא מוותר על חיבוקים.